הגמרא הירושלמית מביאה דברי רבי שמעון בן אלעזר. רבי שמעון בן אלעזר משום רבי מאיר. ראית מימיך ארי סבל, ארי קייץ, שועל חנווני, זאב מוכר קדרות? לא ראינו שחיות, בעלי חיים, הם צריכים לעבוד בשביל להתפרנס. כל מה שהם צריכים יש להם. בקור, בחום, הם מסודרים. תמיד האוכל שלהם נמצא בטבע, סביבם. לא ראינו שהם כמו בני אדם שהם צריכים לעשות פעולות חיצוניות בשביל להביא כסף הביתה בשביל לחיות. לא ראינו. אנחנו אומרים את זה בתפילת כל נדר, נתנה תוקף, בנפשו יביא לחמו. אדם עושה את הנפש שלו בשביל להביא לחם הביתה. קשה, זה עבודה. והן מתפרנסים בלא צער. יש להם חיים שלווים לחיות. ולמה נבראו? בשביל מה בראו את החיות? לשמשני. כל החיות נבראו בשביל לשמש את האדם. האדם, הוא בשביל לחיות, הוא צריך את כל הטבע סביבו. כל החיות זה בשביל צורך האדם. ואני והאדם נבראתי לשמש את קוני. אז בעצם המטרה של הבריאה זה שהבן אדם ישמש את בורא עולם. ובשביל זה הוא קיבל המון ניצבים בטבע שהם אמורים לעזור לו. והרי הדברים קל וחומר. ומה אם אלו שנבראו לשמשני כך הם מתפרנסים בלא צער? אם אלה שהם אמורים לשמש את השמש הראשי, הם מתפרנסים בלא צער, אני שנבראתי לשמש את קוני אינו דין שהם מתפרנס בלא צער. אז היה צריך להיות הדבר הפוך. אני העיקר, לא הם. והם יש להם חיים רגועים. והאדם, האדם יש לו חיים קשים. מי שערני לחיים של עצמו, אז הוא יראה שלא רק שהבריאה שסביבו לא כל כך עוזרת לו, אלא מתנגדת לו. אנחנו חיים כל הזמן במעין מלחמה. ממש נלחמים על החיים. ומי גרם לי להיות מתפרנס בצער? למה האדם שהוא נזר הבריאה צריך כל כך להתאמץ, כל כך להתאמץ? הווה אומר חטאי, על שהראתי מעשיי קיפחתי פרנסתי. הוא אומר, הרי זה לא הגיוני שכל הבריאה כולה, כולם נבראים בלא צער, יש להם חיים פשוטים, עולם החי, הכל ברור אצלהם. אין להם ספקות, אין להם שאלות. כן, אריה לא מתמודד עם שאלות של קיום, שאלות של שלום בית, שאלות של... הכל מסודר, החיים פשוטים. ואצלנו, בני האדם, החיים מסובכים. הכל מסובך, הכל מלא צער, הכל מלא צער. אז איך זה יכול להיות? הרי אנחנו יותר חשובים מהם, זה היה צריך להיות הפוך. אז בהכרח זה חייב להיות שבאמת הקל וחומר הזה צודק, אנחנו באמת היינו אמורים לחיות בלי צער. אז למה אנחנו מצטערים? חטאים. על שהראתי מעשיי קיפחתי פרנסתי. ובאמת, אדם הראשון, זה לא היה ככה. אדם הראשון נברא, האדם נברא לא בצורה כמו שאנחנו חיים היום. חיים שהם מלאי קשיים, מלאי התמודדויות, מלאי ניסיונות. הוא לא היה ככה. הוא היה חי בגן עדן, המלאכים היו סביבו, שימשו אותו. הוא היה חי בגן עדן. הוא היה כל כך יצור נאצל, עד שהמדרש אומר, אומר רבי ישעיה, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא האדם הראשון, טעו מלאכי השרת וביקשו לומר לפניו קדוש. הם התפעלו כל כך מהדבר הזה שנקרא אדם. זה היה... באמת, זה היה קל וחומר. אם עולם החי זה ככה, אז האדם שהוא נזר הבריאה, זה על אחת כמה וכמה שהוא אמור להיות משהו. ואם אנחנו רואים שזה, לא רק שזה לא דומה לזה, זה הפוך. זה אומר שאנחנו קלקלנו, האדם קלקל. הרמב"ן מביא את הפסוק בקהלת. אשר עשה אלוקים את האדם ישר, והמה ביקשו חשבונות רבים. בן האדם, האדם חיפש חשבונות רבים. מסביר הרמב"ן מה הכוונה. היושר שיחוז דרך אחת ישרה. ברור עולם ברא את
אדם עם תוכנית ברורה, אמר לו מה כן, מה לא, פשוט, הכל היה פשוט, הכי פשוט שיכול להיות. זה ה... אם זה היה הולך ישר, אז הכל היה נראה באמת ישר, הקל וחומר היה ישר. והבקשה בחשבונות רבים, כן, והם חישבו חשבונות רבים, מה זה חשבונות רבים? שיבקש לו מעשים משתנים בבחירה ממנו. לאדם יש בחירה חופשית לעשות ככה או לעשות אחרת. אבל האדם תמיד עושה מה שלא צריך, או כמעט תמיד. תמיד הוא מנסה, בודק את הגבולות, בודק, בודק, כן, כל מי שיש לו ילדים. אז הוא רואה שילד קטן מאז שהוא נולד, כן, מה שמותר, הוא תמיד מחפש את איפה שעשו, הוא בודק את הגבולות של ההורים, נמצא בגן, נמצא בבית ספר, נמצא, לא משנה איפה. רואים שזו נטייה שהיא בתוך ה-DNA שלנו. האדם, משהו נדפק אצלנו. אנחנו מחפשים את החשבונות רבים, אנחנו לא הולכים בדרך הישרה. לא הולכים בדרך, חטא במובן הפשוט שלו, זה בלשון החטאה. יש מטרה, צריך להגיע אל המטרה. כשמחטיאים את המטרה זה החטא. חטא זה כל נטייה מהדרך, מהיושר, קו הישר. עם ישראל נקרא ישראל, ישר כל. האלוקים עשה את האדם ישר. אנחנו תמיד מייחסים את כל מה שקורה סבינו לכאוס הזה, לבלגן הזה, בחיים האישיים של כל אחד, בחיים הכלליים, בעולם, במדינה, בזה. אנחנו תמיד, יש לנו רשימה של תלונות על הבורא עולם, למה זה ככה, למה זה ככה. אומר שלמה המלך, האלוקים עשה את האדם ישר. חבר'ה, להתעורר, זה לא נכון פשוט. הגישה, כן, הקונספט שלכם הוא טעות, יש לכם אקסיומה לא נכונה. האלוקים עשה את האדם ישר. הם החישבו חשבונות רבים. אתם טועים בדרכים, לא דרכים. אתם הולכים בדרכים, לא סלולות. אתם הולכים בדרכים מלאים פחתים ובורות. אחר כך אתם נופלים בבורות. איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יסעף לי פה. האדם עושה שטויות, וכשקורא לו אחר כך כתוצאה מהשטויות, כל מיני תקלות, אז תמיד בורא עולם זה השם. כשאדם מצליח, הוא לא רואה איך עשית את זה. אומר, בעל תשאל כמה תכננתי, כמה עשיתי. אבל כשאדם נכשל, הוא לא נו, איך זה קרה? אומר, הכל מהשם, מה אתה רוצה? כאילו, הלעפה שלו זה הוא. ההצלחות זה אנחנו. אבל זה לא נכון, זה הפוך. אם כבר זה הפוך. אבל אנחנו מאמינים גדולים שבורא עולם עושה פשלות. אנחנו מאמינים גדולים. כל פשלה שלא יהיה. הכל מהשם, הכל מהשם. כל התקלות, הכל זהו. הכל מהשם. איפה אתה בתמונה? אני, מה אני? זה חשבונות רבים, האלוקים עשה את האדם ישר. כי ישר דבר השם, בכל מעשה הוא באמונה. ישר יחזו פנמו, להגיד כי ישר השם, צורי ולא עבלת בו. אדם שהיה הולך ישר עם בורא עולם, חלק. יד ביד עם בורא עולם. הכל היה נראה אחרת. אז כשהכל לא מסתדר, אז אומר שמשהו אצל האדם לא בסדר, לא אצל הבורא לא בסדר. אנשים תמיד שואלים, איפה בורא עולם? איפה בורא עולם היה בשואה? איפה היה פה? איפה בורא עולם היה? איפה? אבל בורא עולם שואל את האדם, את האדם הראשון, אחרי החטא, הוא אומר לו, אייקה. לא איפה בורא עולם, איפה אתה בן אדם? אייקה. אייקה הוא חזל, זה איכה. איכה ישבה בדד. איך קרה דבר כזה שעם ישראל ירד לגלות, בית המקדש נחרב? איך, איך זה יכול להיות? ככה שואלת כנסת ישראל. אומר לה בורא עולם, את שואלת איך, איך זה קרה? זה הכל התחיל מהאייקה. אייקה בן אדם, איפה אתה? תסתכל לאן לקחת את עצמך. אתה חטאת. ירדת מהדרך, אתה הולך בדרך לא דרך, אתה לא מגיע לכלום ושום דבר. זה סיבה ותוצאה פשוטה מהמעשים של האדם. חשבונות רבים, רבי מאיר אומר, אדם הראשון חסיד גדול היה. כיוון שראה שנכנסה מיטה על ידו, החטא אדם הראשון. והוא ראה מה שקרה עכשיו, לא רק שהוא ימות, אלא כל הבריאה כולה אחריו. כל האנשים שיוולדו, כולם צריכים למות. גם אם יש כמה אנשים בודדים שלא עשו עבירה מימיהם, אז הם גם הם מתים בעתיו של נחש, בעתיו של חטא אדם הראשון. אין לא למות. כולם צריכים למות. איך אומרים? דמו ודם זריותיו. הוא הרג את כל הבריאה. אדם הראשון במעשה שלו. עכשיו, מה הוא עשה? ריבונו של עולם, מה הוא כבר עשה? הוא אכל פרי שהיה אסור לו לאכול. אם תרצו, זה כמו שאלה של כשרות. הוא לא רצח מישהו, הוא לא עשה איזה עבירה, זה לא נראה איזה עבירה חמורה. אמרו לו, אל תאכל ואכל.
אכל משהו שלא היה צריך לאכול. זה לא נראה העבירה הכי גדולה שבעולם. ועל זה מה? נכנסה מיטה על כל העולם. כל האנשים מתים. עכשיו, אתם יודעים מה זה למות. למות זה... לפעמים המוות זה נקודה שהיא כבר, איך אומרים? אנשים כבר מברכים, טוב שכבר הגיע המוות, כי יש כל כך הרבה צרות עד שמתים. האדם דואך ודואך ודואך ודואך. כל זה סיבות של מוות. מוות, הכל מקולקל, הכל... מוות זה אומר שהחיים כמו שהחיים חיים, זה חיים שלא יכולים להוביל לעולם הבא. זה דבר ש... זה דרך ללא מוצא. זאת אומרת שהאדם, אחרי חטא אדם הראשון, הצורת חיים שלנו, זה חיים שלא יכולים להימשך. לא יכולים, כי זה דרך ללא מוצא, זה חשבונות רבים. זה לא הדרך הנכונה. עכשיו העולם כולו צריך לעבור מסכת תיקונים אינסופית כמעט. תחשבו, כמה מיליארדים של אנשים חיו בעולם וסבלו ועשו ופעלו, והעסק עוד לא מתוקן. הכל לתקן מה? חטא אחד שלא נראה כזה גדול. אכל מה שאסור לאכול, אפשר לחשוב. תראו כמה צריך לתקן. זה משהו שהוא... רק להבין מה זה לחפש חשבונות רבים. כן, אדם שהוא הולך לא במה ש... נתנו לך בחירה לעשות את הדרך הנכונה והלא נכונה. כל סטייה. זוכר כשהייתי ילד, אבא שלי תמיד היה אומר לי, שתי רכבות עומדות אחת ליד השנייה. בעין של בן אדם, זה נראה שהם פלס אחת מול השנייה. הוא לא רואה אבל שבין שתי המסילות יש סטייה של פרומיל פרומיל האחוז של מילימטר בין שתי המסילות. פה זה נראה שהם נוסעות ביחד. אבל תבוא עוד קילומטר, עוד 5 קילומטר, 100 קילומטר, 1,000 קילומטר, לא יראו אחת השנייה. הן מתרחקות. אין סטייה קטנה או גדולה. סטייה, זה יוצא, זה חטא. חטא זה החטאה של המטרה. זה דרך ללא מוצא. זה חיים שלא יכולים להגיע לחיים האמיתיים. אנחנו רוצים וחי לעולם. מהעולם הזה, אופ, לעולם הבא. לגמור, להגיע לנצח. חיים בכזו מתכונת, זה אין כניסה. זה אין כניסה. כולם צריכים למות. זהו על כל הבריאה כולה, על חטא אחד. קטן. והאדם הראשון עצמו, כשהוא ראה מה שקרה, ישב בתענית ופרש מן האישה ואלה זרזי תאנים על בשרו, 130 שנה, 130 שנה האיש התייסר, אדם הראשון התייסר וחזר בתשובה וסיגופים על עצמו 130 שנה. על מה? על עבירה, עבירה אחת, לא יותר. אדם הראשון חסיד גדול היה, אומר רבי מאיר. זה, תראו מה זה, לנסות לתקן חטא קטן. זה גמרנו, זה ירד מהדרך. וכל הבריאה זה, כל הבריאה זה המתכונת שלה. כשמסתכלים, אנחנו כן, אנחנו ההתבוננות שלנו על הבריאה, אנחנו יושבים בתוך הבית מדרש, אתם יוצאים החוצה, קצת חשופים לתקשורת, לעיתונים או למשהו אחר, ושומעים מה קורה בעולם. כל העולם זה הסיפור הזה. האלוקים עשה את האדם ישר. המה, חישבו חשבונות רבים. מחפשים דרכים, הכלכלות, זה הדרך, זה הדרך, זה הדרך, כל זה משוגע, קם וזה הדרך, ככה כדאי, ככה כדאי. והבריאה פותחת כל היום, מנסה למצוא אלטרנטיבות ליושר, לדרך שבורא עולם רוצה שהוא יתוות דרך. הוא ברא עולם, מסתכל בו הרייס, הוא מסתכל בתורה, הוא בורא עלמה. התוכנית של העולם זה התורה. התורה זה בעצם הקוד של כל הבריאה כולה. אין דרך לפתור את כל הדבר הזה בלי ה... תוכנית. זה מותאם לזה. כל אפשרות אחרת, קרובה ככל שתהיה לחיי תורה מושלמים. קרובה. זה כבר לא הדרך הנכונה. זה כבר לא. אומר הנביא ישעיהו, הוא אשור שבט אפי. אשור הגלו את 10 השבטים. זה מכה אנושה שעם ישראל קיבל. 10 שבטים מתוך י"ב שבטים אינם. אינם. ספק אם יחזרו. מחלוקת בגמרא אם יחזרו בכלל. נאבדו לעם ישראל. זה יותר מ-80%. בגוי חנף, כן? אוי אשור שבט אפי, שבט זה המקל. המקל שמכה את עם ישראל. ומטה ובידם זעמי. הם המקל, הם השבט שמכה את עם ישראל, את הכעס של בורא עולם עליי. בגוי חנף אשלחנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני שולח את אשור להגות את עם ישראל, ועל עם עברתי הצוונו, שעם ישראל מכעיס את בורא עולם, לשלול שלל ולבוז בז ולסומו מרמס כחומר חוצות.
זה מה שאשור עשה לעם ישראל. והוא, אשור, העם האשורי, שבכל העולם אומר להם, אתם בסך הכל המקל ביד שלי, אתם המקל. והוא לא כן ידמה. ולבבו לא כן יחשוב. כשאשור הסתכל במראה, מה הוא ראה? לא מה שבורא עולם חושב, לא מה שהנביא אומר. אתה אשור, אתה בסך הכל מקל. אתה מקל של בורא עולם, הוא לא חשב ככה. כי להשמיד בלבבו. אשור הגיע לפה עם אג'נדה, הוא רצה להשמיד. הוא ראה את עצמו כעניין. ולהחריט גויים לא מעט, כי אמר בכוח ידי עשיתי. ובחוכמתי כנבונותי. אני החכם, אני הנבון, אני מחליט, אני קובע, אני שונא את עם ישראל, אני אעשה. ואסיר גבולות עמים, ועתודותיהם סוסייתי. סוסייתי זה כמו לשון שיסוי. והוריד כביר יושבים. אני את כולם אני אקסח. ותמצא ככן ידי לחיל העמים, וכאסוף ביצים עזובות כל הארץ אני אספתי. כמו שאוספים ביצים שחזוקות על הרצפה, ככה אני אסוף אותם. ולא היה נודד כנף ופוצה פה ומצפצף. אומר אשור, אני רוצה לראות מי יעמוד מוגדי, מולי. מי פוצה פה ומצפצף. אומר לו הנביא, ההתפאר הגרזן על החוצב בו. אדם שחוטב עצים, הוא מרגיש, הוא מוחז בגרזן. יכול להיות שהגרזן יתפאר על החוטב, יגיד לו, אתה כלום אתה, הכל אני הגרזן. הרי הגרזן הוא כלום בשום דבר. בלי שיש את העוצמה של הכוח של החוצב, זה שחוצב עם הגרזן. אם מתגדל המסור על מניפו, המסור מתגאה על הנגר, אומר לו, מי אתה בכלל? הכל אני המסור. אבל המסור, בלי שהנגר יחתוך, ינסר, שום דבר. כהניף שבט את מרימיו, או המקל מתפאר על זה, כן, השבט, שבט זה המקל, הוא מתפאר על זה שמניף אותו. אומר לו, אני המקל, אני הדבר. אתה כלום מה, אתה שום דבר, אתה גולם. הבן אדם שמחזיק בך, זה שמחזיק, שמפעיל את הכוח, הוא זה שהוא המשהו. אשור זה היה מרואים, זה היה מלכות קצרת מועד. כמה עשתה הפעלה ונעלמה. היום רוב העולם לא יודעים בכלל שהיה כזה עם שקראו לו אשור. אבל העם הזה יפיל חיטתו על כל העולם. על כל העולם. אתם יודעים שהיום אנחנו יודעים שלכל הגויים אין ייחוס. אין ייחוס לגויים. כל גוי היום שאומר, אני אדומי, אני יודע מה, איזה עם. לאף אחד אין ייחוס. אשור בלבל את האומות, את כל האומות. הוא הפך את כל העולם. אף אחד לא יודע, אתה אומר. מי זה היום? מי זה אשורים? תשאלו את כל יושבי תבל, תשאלו אותם, איפה על המפה, על הגלובוס, תנו להם כדור, איפה היו אשור, איפה, מאיפה הם באו? חוץ מקצת יהודים ועוד כמה ארכיאולוגים, אף אחד לא יודע. אולי גם כמה היסטוריונים. אשור. נלך אחורה בהיסטוריה. אנחנו עוד מגיעים, מתחילים עוד מתחומי השמות. פרעו. פרעו כבר מככב בחומש בראשית, אבל את הקטסטרופות הוא מייצר בחומש שמות. דוד המלך אומר, רם על כל גויים השם. כל הגויים מאמינים שיש בורא עולם. רם על כל גויים השם. רק, הם אומרים על השמיים כזו. הוא שם, אנחנו פה. הם כופרים בהשגחה פרטית. הם אומרים, הוא שם, אנחנו פה, הוא לא מתערב. פה זה שלנו. אנחנו, כן, אומר דוד המלך, מי כהשם אלוהינו? המקביל השבת, גם אנחנו אומרים שהוא רם, גבוה, אבל המשפילי לראות בשמיים ובארץ. אבל הוא יורד, הדבר הכי קטן, הכל בהשגחה פרטית. הוא מתערב, הוא נמצא, הוא נוכח, הוא קיים. אז הגויים יודעים שיש אלוקים. הם כופרים בהשגחה הפרטית. אז גם פרעה ידע, ידע שיש דבר כזה. והתורה מספרת, ויבוא משה ואהרון אל פרעה ויעשו כן כאשר ציווה השם, וישלך אהרון את מטהו לפני פרעה ולפני עבדה, והיא לתנין. משה רבנו ואהרון מגיעים, משליחים את המטה, והוא נהיה לתנין. ויקרא גם פרעה לחכמים ולמחשפים, ויעשו גם הם חרטומי מצרים בלעתם, כן. כתוב שפרעה התחיל לצחוק, אמר לו, מה אתם מביאים תבן לעשה? מה אתם מצחקים? אתם באים פה עם קוסמויות? כתוב שהוא קרא לילדים בארמון, לילדים. פרחי חרטומים. ילדים קטנים, אמן הבאות, עשו מה שהם עושים. כולם ידעו לעשות את זה. ויעשו גם הם חרטומי מצרים בלעתיהם, כן. וישליחו ישמתהו והיו לתנינים. אומר הספורנו,
בתמונת תנינים, אבל לא בתנועתם. הם השליחו את המטות וראו כולם תנין. אבל זה היה גולם, זה לא זה, זה לא היה חי. כי זה הייתה אחיזת עיניים. זה לא באמת נהיה לתנין, זה רק נראה, אבל הוא לא יכל לזוז. זה היה גולם. והיבלה מטה אהרון את מטותם. אומר הספורנו, שיראו שהשם יתברך לבדו הוא הנותן נשמה ורוח. גולם גם בקישוב אפשר לעשות, אבל לתת רוח, נשמה בדבר כזה, זה רק בורא עולם, ולא היה כוח בחרטומים. וזה כאן המטה בלה את המטות. נו, אז גמרנו, זה הוכרע העניין. הרי פרעו הרי יודע שיש אלוקים, זה לא סוד. רם על כל גויים השם. רק הוא אומר, הוא שם, לא פה, פה זה אנחנו. הראה לו משה רבינו ואהרון הכהן, הראה לו, לא, הוא גם פה, הוא גם פה חביבי. הוא מתערב פה, והוא אמר ככה וככה וככה. אז אין כאן איזה ויכוח כזה בין אתאיסט לבין מאמין. כולם מאמינים. רק יש שאלה, אנחנו רואים בפרטים, יש השגחה פרטית או אין, ברור לה מתערב כאן, הוא מעוניין בדברים מסוימים שיהיו פה, איך, מה, כמה, למה, או שהוא לא מתערב. אז הנה, הוכיחו לך שהוא מתערב. הנה הוא מתערב. פה זה היה צריך להיגמר. הסיפור היה אמור פה להיגמר. פרעה היה צריך לבוא להגיד, אוקיי, הבנתי. אלוקים הרי איזה, אני יודע. אני חשבתי שלא מעניין אותו מה שקורה פה, אני רואה שבאמת. הוא מתערב. הוא רוצה שיהיה ככה, הוא שולח עליי אנשים, מראים לי. זה לא, לא כישופים. הוא רואה את זה, גמרנו. הוויכוח הוכרע. נגמר הסיפור. ויחזק לב פרעה ולא שמע עליהם כאשר דיבר השם. ויחזק לב פרעה. פרעה מחזק את הלב שלו. הוא לא רוצה לשמוע. יש בחירה חופשית. אתם שומעים את החשבונות רבים? אשור, שהוא היה עם לא מי יודע כמה, מנצח את כל העולם, הוא לא מבין ש... אתה לא מבין שזה לא אתה? נתנו לך כוח בידיים? אתה חושב שאני ואני ואני? זה אשור. פרעה מראים לו מול העיניים. אצלו בסלון, מראים לו, יש בורא לעולם, זה אתה יודע, יש גם השגחה פרטית, הנה בבקשה, תראה, אחד לאחד. ויחזק, לא, הוא לא רוצה. הוא מחפש את החשבונות רבים. לא ידעתי את השם, ואת ישראל לא אשלח. ויחזק, הוא מחזק את ליבו. כשהולכים בדרך הזאת, אז כמרנו, עכשיו פרעה פתח לעצמו חתר חתירה, הוא עכשיו יוצא לדרך חדשה. זה דרך שלא תוביל לשום מקום, כולנו מכירים איך הסיפור הזה נגמר. אומר הרמב"ן, וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם. למה היו צריכים לחזק את הלב של פרעה שירדוף אחרי בני ישראל? עם ישראל אחרי עשרת המכות יצא ממצרים, שעה טובה שלום. אבל הסיכום היה אחרי שלושה ימים חוזרים. עברו שלושה ימים ומגיעים המרגלים שפרעה שלח ואומרים, לא חוזרים, לא חוזרים ולא חולמים לחזור. טוב, אז צריכים מיד לרדוף, להחזיר אותם, זה נגד הסיכומים, יש חוזה, יש הסכם קואליציוני. אז למה צריך וחיזקתי את לב פרעה? למה צריך לחזק את לב פרעה ורדף אחריהם? הוא רודף כדין. אומר הרמב"ן, בעבור שפחד פרעה מהם במכת הבכורות. מכת בכורות, פרעה נשבר. כמו שכתוב בפסוקים, הוא נשבר, הרים ידיים, זהו. מכת בכורות, המכה הגיעה עד אליו, הוא היה בכור. לא היה בליבו לרדוף אחרים, אפילו אם יברחו. במכת בכורות, נכון שהיה הסכם חתום שאמר שאם הם לא חוזרים, שהם צריכים לחזור אחרי שלושה ימים. אבל פרעה אמר, גם אם הם לא יקיימו את זה, אני גמרנו איתם, גמרתי. הם הרסו את כל מצרים, האנשים האלה. הם ברור עולם שלהם, הרסו את כל מצרים. אלא שיעשה משה בהם כרצונו. בהסכם היה כתוב שלושה ימים, אבל פרעה בראש אמר שיעשה מה בא לו שיעשה משה הזה, שיקח אותם, שיעשה מה שהוא רוצה, יחזור, יחזור, לא, לא. ועל כן הוא צריך לומר כי הוא יחזק את ליבו לרדוף אחריהם. ולכן הקדוש ברוך הוא אמר, וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם. היו צריכים לחזק את פרעה, לקבל חיזוק. היה צריך להתחזק, כמו הבנים, צריכים להתחזק. צריכים לחזק את פרעה, למה? כי הוא פה נכנע. עכשיו מחזקים אותו, עד הסוף. ולמטה, כן, בהמשך הפסוקים, אמר הכתוב פעם אחרת, הנני מחזק את לב מצרים ויבואו אחריהם. מצרים כבר הגיעו לעם ישראל, עם ישראל נכנסו בחרבה בתוך הים. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אחזק את לב מצרים וירדפו אחריהם. כי בראותם שנקרא הים לפני בני ישראל, הם ראו שהים נקרא ועם ישראל עובר בפנים. תשמעו, זה דבר כזה, אם מישהו יספר לי שורה פעם איזה קריאת ים כלשהי, נזמין אמבולנס, יאשפזו אותו. אין דברים כאלה. זה קרה. עכשיו, הם רואים את זה בעיניים. עם שלם נכנס לתוך הים,
והם לא הולכים אפילו בבוץ, יבש. זה משהו פלאי. עכשיו, כל המצרים שרודפים, כולם בוגרי עשרת המכות. זה לא אנשים שעכשיו פעם ראשונה. כולם כבר רגילים כבר. משה רבינו הזה שיבש את כל מצרים. איך ימלאם ליבם לבוא אחריהם להרע להם? איזה אדם שפוי ייכנס לתוך המים? מה, נדמה לך שהים נפגע בשבילך? אתה מצרי, לא? אתה בצד הלא נכון של ההיסטוריה. הם היו צריכים לפחד. ואין, אומר הרמב"ן, בכל המופתים כפלא הזה. אומר הרמב"ן, הנס הכי גדול שהיה בכל יציאת מצרים, כל עשרת המכות, כל הזה, כן? כך, כל המכות היה, כמו שבהגדה כתוב, תפרטו את המאה ל-50 ועל הים 250, כל הפירוטים של כל הניסים והניסי ניסים. הנס הכי גדול זה שהמצרים נכנסו לתוך הים. אתה רואה את הים נבקע, מה נראה לך שבשבילך ברור להם? נו, באמת. זה קירות של מים, זה נופל ברגע. מה נדמה לך שזה ירזה? אתה תיכנס ותפוס את עם ישראל? מה חשבו? מה הם חשבו? ואין בכל המופתים כפלא הזה. וזה באמת שיגעון להם. זה באמת היה שיגעון, זה היה טירוף מוחלט שהם נכנסו. טירוף. אבל סיכל הצטם וחיזק את ליבם להיכנס בים. וזה וחיזקתי את לב מצרים ורדף אחרים. אני אחזק, אומר ברור עולם. ויהיה את משה את ידו על הים, ויולך את הים ברוח קדים. בורא עולם, כל הלילה, כן, משה נטע את ידו, ואז התחילו להיות רוחות. רוחות קדים, עזות, מייבשות. למה זה? היה הרצון לפניו התברך לבקע הים ברוח קדים מייבשת. בסצנה, כן, של הקריאת ים סוף, אז שיהיה לפני כן רוח, רוח חזקה מייבשת. מה צריך? פן? למה זה צריך? שיראה כאילו הרוח היא המחרבת ים. אף על פי שאין הרוח בוקעת ים לגזרים. הרי בחיים שום רוח לא בקע ים. אבל עשה להם איזה משהו שיהיה להם לשיגרון על מה להתאפס. הרי כל בן אדם גם כשעושה שטויות, אחר כך הוא מסביר, לא, כי היה נדמה לי, כי ראיתי, איזה אמרנו באמת, אבל הוא מסביר על מה הוא נתפס. נתן להם איזה קצה משהו לחשוב שהים נבקע לא בגלל בורא עולם, אלא כי היה רוח. והיה הרוח עוד נושבת, אז הים יחזיק עד שהם יעברו. לא שמו ליבם גם לזאת, ובאו אחריהם מרוב תאוותם להרע להם. למצרים היה שנאה, היה שנאה, פרעו שנא את עם ישראל, המצרים שנאו את עם ישראל. זה הייתה האג'נדה שלהם, להרע. להרע. זה לא האלוקים עשה את האדם ישר. זה הם החישבו חשבונות רבים. זה הדרך הלא טובה, זה רק לאסונות זה ייקח. אז גם בסוף שכבר השכל, ההיגיון הפשוט אומר, די, תרפה. מצרים הרוסה, תעזוב אותם. אתה רוצה גם אתה למות? אתה משוגע, לא נורמלי. אמר, זה שיגעון היה. וחיזקתי את לב פרעה, וחיזקתי את מצרים. הקדוש ברוך הוא מחזק את ליבם עד הסוף. אבל זה לא שבורא עולם לא בסדר. אתם לא בסדר. נתתי לכם סיבה אחת קלה לחשוב שאולי הים נקרע בגלל הרוח. אתם כבר כל כך שונאים שאתם נכנסים למים? אתם תעבדו שם. וזהו טעם וחיזקתי, שחיזק ליבם לומר, ארדוף אויבי ואשיגם, ולא זכרו כי השם נלחם להם במצרים. אז מי שמסתכל על הסוף, אומר, מה, זה לא פייר, וחיזקתי את לב פרעה, הקדוש ברוך הוא הטביע אותם. זקנים, מה עשו? הוא חיזק את ליבם, הוא חיזק את לב פרעה, הוא חיזק את מצרים. כן, זה בסוף. אבל רגע, אבל יש לספר הזה, יש פרק א', יש פרק ב', יש פרק ג', יש התחלה לסיפור. הלכתם בדרך ללא מוצא. דרך ללא מוצא היא ללא מוצא. היא ללא מוצא. האלוקים עשה את האדם ישר. בורא עולם בא, דיבר יפה עם פרעה. שלח אליו שתי אנשים נחמדים, את אהרון, משה, דיברו אליו יפה, עשו לו קוסמויות, אמרו לו, אתה רואה? יש השגחה פרטית, אבל זה לא צחוק. בורא עולם אמר, שלח את עמי. דיברו אליו יפה, הסבירו לו. ואתה לא מאמין שיש השגחה פרטית? הנה, נעשה לך, אתה רואה? שליחות. היום הרבה אנשים, כן, אני הייתי בבית חולים בימים האחרונים, אז אחד בא ואומר לי, כן, תראו מה זה אנשים, זה ממש פה החשבונות רבים. יושב לידי, אנחנו מדברים, אז זה בטח קרה לכם בחיים, שאתם ככה תופסים איזה חרדי מחמד, או, אפשר להתלבש עליהם כל השטויות, כל העבלים, כל הקשקושים. אז הוא אומר לי, אני, תשמע, אני לא מאמין מה אני רואה, רק מה אני רואה. בורא עולם ירד פה, יגיד לי שלום, יש בורא עולם. אמרתי לו, אתה יהודי? אם אתה יהודי, יש לך אמונה, אתה לא צריך אותי. הוא אומר לי, אני ישראלי. אמרתי לו, אמא שלך יהודייה?
היא גם נולדה בישראל. אמרתי לו, סבא שלך. הוא אומר לי, אנחנו מהבונים של המדינה, גם סבא שלי ישראלי. אמרתי לו, טוב, הסבתא של סבא שלך, נו, איפה, תעלה למעלה. היה ענינו חברים, דיברנו, דיברנו. ואז פתאום הוא אומר לי, אני מאמין בחייזרים. הוא אומר לי, אני ראיתי סרטים, הוכחות. אמרתי לו, אתה יודע, אבל זה הוליווד, הוא יכול לעשות לך בסרטים הכל. אמרתי לו, תשמע, יש לי בעיה עם האינטליגנציה שלך, אל תיעלב, אבל... אתה אמרת לי מקודם שרק מה אתה רואה אתה מאמין. אתה ראית פעם חייזר? לא, יש כמו סימנים, חרישות וזה, כדי... כל מיני תופעות לא ברורות, שהסבר שיכול אולי שיש חייזרים. הוא אומר לי, קוסמוס כזה גדול, חייב להיות שיש שם משהו. אמרתי לו, כן, יש אלוקים. לא חייזרים. לא חייזרים. אין לך סיפור טרי מהשבוע. אדם דפוק. הוא לא שם לב אפילו. אמרתי לו, אתה שם לב מה שאתה אומר לי? היה לו נעים, היה נס, אשתו הגיעה, לקחה אותו לילד שלו. אחרת אלה, אני השתגעתי ממנו. כאילו, אתה מדבר איתי, אתה רציני, אתה שומע מה אתה מדבר. בחייזרי הוא מאמין, ברעולם לא. כאילו, כל הדבר הזה שבא לבד, זה בסדר. הוא אומר לי, לא יכול להיות קוסמוס כזה גדול שאין כלום חוץ ממה שאנחנו. חייבת עוד ישות, עוד ישות. אמרתי לו, כן, אלוקים. אומר לי, לא. אז בתקשיב מה אתה אומר. כשבן אדם לא רוצה, זה לא יעזור, זה לא יעזור, לא יעזור. למה בחייזר הוא מאמין ובבורא עולם הוא לא מאמין? למה? כי זה שיש חייזרים זה לא מחייב אותו כלום. יש חייזרים, יש, אקדם שלום. אם יש בורא זה אומר שהוא צריך לעשות משהו. או זה הוא לא רוצה. אז סתם יש לו תאוות, יש לו מידות, יש לו דברים שהוא... יש לו בעיה עם זה שיש בורא לעולם, יש לו בעיה עם זה. אז זה לא שאם אני אראה, לא אראה, זה לא היה אני אראה, לא אראה. אם בורא להם יבטיח לך שיש בורא ותעשה מה שאתה רוצה, זה בכבוד שיבוא, אין בעיה, שיש בורא. הוא מוכן לי להאמין שיש בורא, רק שתבטיח לו שאתה, הוא לא צריך לעשות שום דבר באחר כך. זה הכל, זה כל השאלה. האלוקים עשה את האדם ישר. האדם מחפש חשבונות רבים. חשבונות רבים לא הולך למקום טוב, זה דרך ללא מוצא. דרך ללא מוצא, אין לה מוצא. מה אפשר לעשות? דרך ללא מוצא. הסבא מקלם היה אומר, כן, בתוספת הכתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. מה זה לבבך? לבך. מה זה לבבך? לבבך זה כמו כפילות. שני לבבות. יש לנו רק לב אחד. אומר, אז התוספת אומר, בשני יצריך. כתוב שהיצר טוב ויצר רע, שני פתחי הלב, שיצר טוב ויצר רע. אז ואהבת את השם אלוקיך בשני יצריך. לעבוד את השם עם יצר טוב, אני מבין, אומר הסבא מקלם. הוא אומר לך, בוא נלמד, בוא נתפלל, בוא נקיים מצוות. לאהוב את השם עם יצר טוב זה בינגו. אבל איך בדיוק אפשר לאהוב את השם עם יצר הרע? היצר הרע לא, הוא מתנגד, הוא מפריע, הוא לא נותן. אומר הסבא מקלם, תסתכל על בן אדם שחי בתוך מערכת שלך, תראה לאיזה חיי שיגעון הוא נכנס, לאיזה אבסורדים הוא יכול להגיע. כמו הסיפור שסיפרתי לכם. בן אדם לא מתבייש להגיד, הוא מאמין בחייזרים שהוא לא ראה מעולם, וברור עולם הוא לא מוכן להאמין, כי זה לא יכול להיות, רק אם הוא יראה אותו. אתה שם למה שאתה אומר, אתה לא הגיוני בכלל. אתה מדבר שטויות. תגיד לי, אני לא מאמין שום דבר שאני לא רואה, בסדר. זה גם לא הגיוני, אבל כל זה מה שאתה כן רואה, מאיפה בא? מה בא מכלום? זה צריך פה היגיון. הרי חייב להיות סיבה לכל דבר. כל דבר, כל תוצאה יש לה סיבה. אין שום דבר שבא לבד. אין שום דבר שיכול להגיע, אבל נניח לזה. אבל סתירה מיני ובי. איך זה יכול להיות? כשרואים בן אדם שרוצה לעשות מה שבא לו, רוצה לחתור, רוצה לחיות חיים של הפקר, פשוט מה שבא לו, זה החיים שלו. ובמסגרת זה, אתה רואה איזה אבסורד אם הוא מסוגל להגיע, שהוא סותר את עצמו בשני משפטים בחמש דקות, מהותיים, מהותית. מדבר כמו אידיוט. מדבר כמו אידיוט. אומר הסיים כן, כשרואים, אנשים רואים את זה בחיים, בכל מיני סיטואציות, אנשים שמתוך... חיי חטא, בתוך... לאיזה מקומות הם מגיעים, איזה שיגעון אפשר להגיע, רואים שזה לא אנושי. אם הבן אדם הזה הטיפה מפעיל את השכל שלו, הוא לא היה מגיע לשם. הוא לא היה מגיע למקומות האלה. רואים שזה משהו שהוא גדול על הבן אדם, זה משהו שהוא... זה היצר הרע. זה כוח אדיר. אז אפשר לראות מזה מה לא להיות. ואהבת את השם אלוקיך, היצר הרע אומר לך איך להיות. היצר הרע מראה לך, זה היצר הטוב. היצר הטוב מראה לך מה כדאי לעשות.
ומעצר הרע אתה למד מה לא כדאי לעשות. תראה לאן מגיעים בסוף. תסתכל מה קורה מזה. שניהם, ואהבת את השם אלוקיך, עם שניהם אתה יכול ללמוד. שניהם. הם רבס טובים. ולפעמים, לא לפעמים, כמעט תמיד, אפשר להסביר לילד קטן אלף פעם, כן? מה קורה אם נוגעים בתנור רותח או באש? להראות לו גם תמונות, ולהסביר לו, ו... הכל. אבל זה, כל ההסברים האלה זה אפס, לעד פעם אחת שהוא ייגע בתנור רותח, והוא יעשה ככה, זהו. הוא לא מתקרב לתנורים, זה הכל. מי לימד אותו? הוא טעם את הטעם של החטא. טעם את הטעם, מה קורה? מה קורה? זהו. מהלא לומדים הרבה יותר טוב את הכן מאשר מהכן את הכן. כשאומרים למישהו, תשמע, יש לך פה שתי כוסות. המלצה, תשתה את זה, זה כוס בריאה. טוב. אחד אומר לך, תשמע, כוס השנייה אתה שותה, אתה מת. תודה רבה. ישר הוא בוכה בכל. מהלא, הכן הרבה יותר חד. חד, חד. זה פותח נושא של חטאים. למה יש חטאים בעולם? החטאים הם רבס לא פחות מהמצוות. תאמו רו כי טוב השם. תעשה מצווה, יושב עם עצמך ותרגיש אחרי זה, איך אתה מרגיש עכשיו? עשית מצווה, איך אתה מרגיש? טוב או רע? זה רבי שמלמד אותנו. תאמו רו, תטעם. תטעם את הטעם, חביבי, תטעם, תטעם, תראה. תראה לבד, לא, לבד. ויש, תעשה יום, יומיים, חטאים, תתברבר, תשתגע, תשב אחרי יומיים, תרגיש איך אתה מרגיש עכשיו, טוב או מרגיש רע. הרע הרבה יותר מלמד אותנו מאשר הטוב. תמיד זה כך. אצל הקדמונים עוד היה אנשים גדולים, ואנחנו מאבדים כאלה אנשים בכל רגע, בכל שנייה, אנשים מדורות קדמונים, אנשים שעוד ראו אנשים, אנשים שראו אנשים, שראו אנשים, בני אדם, כמו שבני אדם צריכים להיות. כאייל תערוג על אפיקי מים, דוד המלך, כנפשי תערוג אליך אלוקים. ערגה, ערגה זה כמו געגועים, זה חשק, זה חידה, זה... הוא מת על בורא עולם, הוא מת. אנחנו, בורא עולם לפעמים זה כמו תאונה בחיים שלנו. אני אעשה דתי, אני חייב לעשות. למה אתה להתפלל? מה? לא להתפלל, מה? אסור, מה? אז כן, צריך להתפלל. לפעמים אנחנו לא כל כך חיים בשלום עם הסיפור הזה. כל מצווה. דוד המלך הוא לא היה צריך את הזירוזים האלה. הוא חיפש את זה. כאייל תערוג על אפיקי מים, כמו שהצבי, הוא מחפש מים לשתות. לשתות הוא צמא, צמא. כשהייתם פעם צמאים, צמאים אבל. לשתות. כן, נפשי תערוג אליך אלוקים. צמאה נפשי לאלוקים לכל חי. מתי יבוא ויראה פני אלוקים? מתי? הוא חיפש את זה. חיפש. זה עוד אנשים שעוד בצלם ובדמות, מה שנקרא, של האלוקים עשה את האדם ישר. אם אנחנו לא, אם קוראים כזה פסוק, ואנחנו לא מזדהים איתו, לא מרגישים אותו, לא חווים כאלה חוויות, אז אנחנו במסגרת של החשבונות רבים, לא באלוקים עשה את האדם ישר. אנחנו בדרכים הכלכלות, המקבילות, במומצאות, הדרכים המומצאות שלא מגיעות לשום מקום. אז איוולת אדם, תסלף דרכו. אז אנא מכם, לא על השם יזעף ליבו, אחר כך לא לבוא בתלונות, אחר כך לבוא לבורא עולם, למה? אתה נסעת. אם אתה נוסע דרומה בחיים לא תגיע לחיפה. זה אין, אתה נוסע דרומה. מה אתה חושב, לעבור את כל הכדור מצד לצד ולחזור? לא תגיע. זה לא עובד, נו, מה אפשר לעשות? לא עובד. אמר אבך, בשעה שברא בא הקדוש ברוך הוא לברות את אדם, את האדם, נמלך במלאכי השרת. אמר להם, נעשה אדם. אמרו לו, אדם זה מה טבעו, מה זה אדם, מה זה? אמר להם, חוכמתו מרובה משלכם. חוכמתו מרובה משלכם. זה אדם כמו שהאדם צריך להיות. זה כבר פחות כמו שאנחנו נראים. זה יצור על, משהו... האלוקים עשה את האדם ישר. האדם הראשונה צריך לגמור את יום שישי, שבת זה כבר היה העולם הבא. רק הוא קלקל בשישי הזה. ויש לנו עכשיו, על כל יום, יש לנו עכשיו 1,000. להגיע ל-1,000 השביעי. קלקולים, אבל... היה ישר, טיק, נו, מגיעים למקום.
מעשה באדם שהיה מסכל מרשותו לרשות הרבים. הגמרא בבבא קמא אומרת, ראו איזה בן אדם אחד שיש לו בשדה אבנים, אז הוא צריך לפנות אותם כי זה מפריע לחרישה, זה מפריע לגדילה של הצמחים. אז כל האבנים, כמו שימה לעגלה ולפנות באיזה מקום, כל זה הוא זורק לכביש. מעשה באדם שהיה מסכל מרשותו לרשות הרבים, ומצאו חסיד אחד, אמר לו, ריקה, מפני מה אתה מסכל מרשות שאינה שלך לרשות שלך? אתה חושב שזה שלך, והרשות הרבים לא שלך, לא אכפת לי שיהיה שם, אתה מעיף. אומר לו, זה הפוך. השדה שלך היא לא שלך. הרשות הרבים היא שלך. לגלג עליו. אמר לו, יאללה, חסיד, חסיד, סע, סע, אתה לא מבין מהחיים. אתה לא מבין את החיים אתה. לימים נצרך למכור שדה והיה מהלך באותו רשות הרבים ונכשל באותן אבנים. לימים הוא מכר את השדה והוא הלך בכביש, הוא נתקע באבנים האלה שהוא בזמנו. אמר יפה, אמר לי אותו חסיד, מפני מה אתה מסכל מרשות שאינה שלך לשלך? למה? למה אתה עושה שטויות כאלה? אדם חושב שלפעמים, כן, אומר, זה החיים שלי. אל תתערב לי בחיים שלי. כשאנחנו אומרים את זה לאנשים, אנחנו באיזשהו מקום גם קשה לנו עם בורא עולם שהוא מתערב לנו בחיים שלנו. אתה אומר לבורא עולם לפעמים, תשמע, אני אעשה כמה מצוות, אבל אחר כך, די, תן לי קצת, גם לעצמי קצת. גם, יש לי חיים, יש לי עולם. כשאתה עושה את זה, אתה חושב שאתה זורק אבנים מהשדה שלך לשדה שאינה שלך. חביבי, אתה תפגוש את האבנים האלה אחר כך. אתה הורס לעצמך. לאן אתה רוצה לברוח? להגיד בורא עולם, אתה שם, אני פה. אין חוץ מזה. חוץ מזה, אז תיצאת מהעולם. תיצאת. אתה לוקח את עצמך לדרך שהיא ללא מוצא. אתה זורק אבנים מהשדה שלך לשדה שלא שלך. אתה תפגש אותם, אתה תפגוש אותם. אתה תפגוש את האבנים האלה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה, לימים אתה תלך באותה הדרך, כי אתה בחרת באותה הדרך. ואתה תיכשל באותם אבנים. באותם אבנים. אומרת הגמרא במנוחס, מפני מה נברא העולם הזה באות ה'? כן, כתוב כי בקע השם צור עולמים, ביוד והי, העולם הזה נברא באות ה', העולם הבא נברא באות יוד. כי בקע השם צור עולמים, צור זה יוצר, עולמים זה שתי עולמות. באות יוד, באות ה', ברא השם את שתי העולמות האלה. טוב, האות ה' במובן הפשוט שלה, זה מתפצל להבנות פשוטות, כן? העולם נברא הרי בדיבור, בעשרה מאמרות נברא העולם. כל ההגיות שאנחנו אומרים, כל האותיות, בסיסן זה ה'. זה נשיפה של רוח שמייצרת את ההברה שנקראת ה. אחר כך כל חמשת המוצאות מעצבת את זה לאותיות. אז העולם הזה נברא בדיבור, אז בצורה הפשוטה הוא נברא באות ה. ה, זה ההברה, ה. ואחר כך זה מההברה הזו יש כל חמשת מוצאות השפה מוציאות אותיות שונות שיוצרות מילים, וזה עשרה מאמרות שבו ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. זה נכון. זה גם נכון שהמילה ה' גם מוצאים אותה אצל יוסף. יוסף לוקח את כל אדמת מצרים, הוא קונה אותה. קרא לזה לתורה. הוא קונה את כל אדמת מצרים לפרעו. הכל הוא קונה אותה. ואז הוא הופך את כל העם המצרי לעבדים ואת הקרקעות לקרקעות של פרעו. ואז הוא אומר להם, ה' לכם זרע וזרעתם. ה'. מה זה ה'? קחו. העולם הזה נברא באות ה', בורא לא נותן לנו את העולם. קחו אותו. קחו אותו. נברא באות ה'. זה גם נכון. אבל הגמרא אומרת עוד משהו, וזה לא סותר. זה הכל נכון, זה נכון, זה נכון, זה נכון. הגמרא אומרת, נברא באות ה'. האות ה' היא, יש לה רצורה של ר', יש לה רגל וגג. יש לה עוד רגל אחת, אבל קטועה. התחתית של ה' פתוחה. נופלים. ויש כמו חלון, חלון מהצד. מפני שדומה לך סדרה, שכל הרוצה לצאת, אומר רש"י, לצאת לאן? לתרבות רעה, יצא. מי שרוצה לצאת, בורא עולם אמר לו, בכבוד, אתה רוצה לצאת? הבא לטמא, פותחים לו. לא צריך לחטאים, אנחנו לא צריכים עזרה. כשבא לאדם לחטוא, הוא עושה את זה, מה זה עם חשק? זורם עם זה, זורם טוב. לא צריך עזרה. הבא לטמא, פותחים לו. הדלת פתוחה, אתה רוצה ליפול, טיפול. העולם זה ה', אתה בתוך ה-ה'. אתה רוצה ליפול, דלת פתוחה, טיפול, זכותך. יש בחירה. ומה הייתה אם הייתה לקרי? למה הרגל תלויה, לא מחוברת לגג, הרגל של ההי, הצד הוו הקטנה הזאת? שאם הוא רוצה לחזור בתשובה,
אומרת הגמרא, מאיילה, שאלו מאיפה לחזור בתשובה. הוא נפל, הוא רוצה לחזור. אז פותחים לו חלון, תחזור מפה. פתח קטן, פתח לצאת הוא גדול. פתח קטן, אתה רוצה להיכנס? אתה יכול להיכנס, הנה, פתחו לך פתח. שואלת הגמרא, למה צריכים לפתוח לו פתח? שיחזור מאיפה שהוא נפל, יצאת מפה, תחזור מפה. הכי פשוט, לא? אומרת הגמרא, לא מסתיים מילתא. לא, לא ילך. לחזור מאיפה שנפל, לא ילך. אומר רש"י, דאבא להתאר, צריך סיוע, מפני היצר הרע. אילכך עבדי לסיוע, פתח יתר. לא מספיק לך, כדי לחזור בתשובה, אתה צריך פתח יותר גדול מהפתח לצאת. לצאת, פתח כזה, להיכנס, צריך את זה ועוד את זה. צריך עוד פתח, להגדיל סיוע. הבא להתאר מסיין בידו. הבא להתאמה, פותחים לו. הוא לא פותחים, אתה רוצה לחתור, תחתור. לא צריך עזרה, לא צריך קביים, כיסא גלגלים. עושה את זה יופי לבד. שמח, מבסוט. אבל הבא להתאר, אדם עושה מצווה. תראו לפעמים אדם עושה מצווה, הוא עושה אותה, אבל עד שהוא הולך למצווה, הוא על תקן של מורדם מונשם. אין לי כוח, אין לי כוח. הוא הולך למצווה, אין לו כוח, אין לו כוח. הוא צריך עזרה, סיוע, ברור למחזיק אותו שלא ייפול בדרך למצווה. קשה לו. הבא להתאר מסייעים, צריך סיוע. כדי אמר יש לקיש, מה ידכתיב אם לליצים הוא יליץ? אדם שרוצה, אדם לץ, הליצים, הוא יליץ, אומר רש"י. הוא יליץ אותו. אחד שהוא לץ, בורא עולם יליץ אותו. כלומר, פותח לו להיות לץ. ולענבים ייתן חן. בא לטהר מסייעין אותו, בא לטמא פותחין לו. אז לטהר צריך יותר עזרה. אם הייתי שואל בן אדם סביר, בן אדם תראה, אני, המצב הטבעי שלי זה ככה. פה. קרה מה שקרה ונכשלתי. נראה לך שיהיה לי מסובך לחזור למה שהייתי או לא? תשמע, זה המקום הטבעי שלך, לחזור זה הכי, זה הכי פשוט. זה אתה, זה אתה. ההפך, לצאת מהמצב הטבעי שלך, זה קשה. אם זה אתה, להשתנות קשה, אבל לחזור להיות מה שאתה, זה הכי קל. זה אתה. אבל בחיים זה לא ככה. להידרדר, מה זה קל? אתה הולך לבריכה, יש מגלית שור, אתה עולה למעלה, אתה לא עושה אוקוס פוקוס, אתה כבר למטה מתפוצץ בתוך המים. בלי להתאמץ. אף. ליפול זה קל. ליפול זה קל לצאת מהמצב הטבעי שלנו, להידרדר מאוד קל. לחזור להיות מתוק כמו שהייתי בגיל 5, בגיל 6, בגיל 7, בגיל 8. בלי כל היצרים המפלצתיים שאנחנו פיתחנו אחר כך. מאוד קשה. מאוד קשה. אבל זה אתה, זה היית אתה. תראה, בתמונות זה אתה, תראה איזה בובה. אנחנו רואים את מה שחז"ל אומרים, רואים. הבא להתאמה, פותחים לו. לצאת מתוך ההי, קל מאוד. לא אומר, לא נופל. לחזור, הו, עכשיו צריך לספר סרט. צריך עכשיו עזרה, סיוע, מורדם, מונשם, מצב קריטי, יציב, לא יציב. עד שמכניסים אותו. קשה. לחזור בתשובה זה קשה. אפילו שזה בעצם הרי אלוקים עשה את האדם ישר. אנחנו זה האדם. אנחנו ב... אתם לא מאמינים לי, תראו. ברוך אתה עדינו אלינו, אנחנו לא שהכל נהיה בדברים. הרי כל אחד מאיתנו יעמוד מול הראי וישאל את עצמו שאלה פשוטה. האם, ככה תקבע הראי ויצביע, האם אתה, באופן עקרוני, האם אתה אדם טוב? כל אחד מאיתנו, מנהמת ליבו, מוכן להישבע על ספר תורה. אני אדם, באופן עקרוני, אני אדם טוב. עקרוני זה אומר שאתם יאמר לכם, באופן מעשי לא. באופן עקרוני אני אדם טוב. באופן מעשי לא כל כך, אבל באופן עקרוני אני אדם טוב. עכשיו אני שואל. גנב. מי שטועה, מי שזוכה לתואר המפוקפק גנב. זה מי שיודע לגנוב או מי שגונב? מי שגונב. מי שיודע לגנוב זה לא עושה אותו לגנב. מי שבאופן עקרוני הוא אדם טוב, זה אומר שהוא יודע להיות טוב. אבל הוא לא טוב. אז הוא טוב או לא טוב? אז הוא לא טוב. לדעת לגנוב זה באופן עקרוני אני גנב, אבל אני לא גנב, כי אני לא גנבתי אף פעם. גנב זה רק מי שבאופן מעשי גונב, הוא גנב. מי שבאופן עקרוני הוא אדם טוב, באופן מעשי הוא לא אדם טוב, אז הוא לא אדם טוב. אז למה כל אחד מאיתנו מוכן להישבע על ספר תורה שהוא אדם טוב? כי כולנו התחלנו ככה. האלוקים עשה את האדם ישר, מבשרי חזה, לא כאן. אנחנו לא צריכים...
אם לא היה תורה, האדם יכול לראות את זה מתוך עצמו. האלוקים עשה את האדם ישר. תסתכל על עצמך פנימה. באופן עקרוני, עקרוני זה לפני הקלקולים שהרסת את עצמך. שיגעת את עצמך, תראה לפה לקחת את עצמך. תסתכל. האלוקים עשה את האדם ישר, אתה לא שומע את זה? הרי כל אחד מאיתנו הרי עומד מול ברון אומר בעולם, הרי... אתה יודע שאני אדם טוב, אתה יודע הרי שאני טוב. אני עשיתי מה, אבל זה לא אני באמת, זה לא אני. ככה אנחנו רוצים להאמין. אבל יש בזה נקודה עמוקה של אמת, כי האלוקים עשה את האדם ישר. אלוקיי נשמה שנתת בי, כל אחד מאיתנו אומר את זה בבוקר. אלוקיי נשמה שנתת בי, תאוריי. הרי הקטליזטור של החיים שלנו זה הנשמה, היא תאורה. כל אחד מרגיש את הנקודה התאורה הזו בתוך עצמו, מרגיש את זה. אני תאור, אני לא אדם רע. אני לא אדם רע. כן, אנשים שהם מאבדים את הנקודת האטום, התואר הזה, הנקודה הפנימית הזאת, זה שלא נדע מצרות, אבל זה אנשים פסיכופטיים. אדם שקם בבוקר רוצה להיות רע, הוא לא רואה, הוא לא מבדיל בין טוב לרע, הוא רוצה משהו, הוא נעול על זה, זה פסיכופט. זה פסיכופט, זה אנשים כאלה מאשפזים אותם. זה אנשים לא נורמליים, לא נורמליים. אדם נורמלי הוא רוצה להיות טוב. כבר מתחיל ויכוח, אז מה זה טוב? מה טוב לי? מה טוב לך? מה טוב לעולם? תאמו, רו, כי טוב, השם, זה מה שטוב, האמיתי. השם, הלכת איתו, זה טוב. אז פה מתחיל ויכוחים, מה זה טוב? אבל רע? רע כרע, ברקסלנס, רע, רע. רק לא, אדם לא נורמלי רוצה להיות רע. כל האנשים קמים בבוקר רוצים להיות אנשים טובים. כי אלוקי נשמה שנתת בי, תאוריי. כן, מודה אני לפני הרמלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי, אותה נשמה, אותו חלק כלוקה ממעל, חזר בבוקר, הוא טהור, נקי, חדש. אדם קם בבוקר, הוא מרגיש, הוא רוצה, הוא רוצה. אבל אז מתחיל החשבונות רבים. כל בוקר אדם יכול להרגיש את האלוקים עשה את האדם ישר. את אותו ניצוץ ישר, הוא מרגיש אותו. רק על הבוקר הוא מתחיל, אני אקרא לגומה המיטה, אני קורא את זה, אין לי כוח להתפלל, אין לי כוח ללכת לבוא, אין לי כוח, אין לי כוח, כל... הוא מתחיל את החשבונות רבים, מתחיל לעשות כל מיני מעקפים. טוב, היום לא צריך את זה, היום לא נורא. מחר בעזרת השם. הוא מתחיל את החשבונות רבים, מתחיל את הקומבינות. אז החיים שלו נראים ככה. העולם הזה נברא באותי. קל מאוד לצאת ממנה. אנחנו נבראנו בתוכה, אנחנו חלק מהעולם. כל אחד מרגיש את זה. אני אדם טוב. אני אדם טוב, לא ייקחו לי את זה. אני אדם טוב. כמה שיצעקו עליי, כמה שזה, אני יודע בשורש אני אדם טוב. זה אתה צודק, אתה צודק. בשורש אתה אדם טוב. אתה מיוחד, אתה אלוקיי נשמה שנתת בי, תאוריי. אנחנו עומדים בתפילה, לא משקרים. רק מה עושים עם זה הלאה? זו השאלה. האלוקים עשה את האדם ישר, נכון, אתה צודק, צודק. אבל המה, הבני אדם עכשיו, נו, ומזה, זה ההתחלה. ומה ההמשך? ההמשך הוא שהמה חישבו חשבונות רבים. אומר המדרש, כי אני הכבדתי את ליבו. אומר הקדוש ברוך הוא על פרעה, אני הכבדתי את ליבו. זה לא הוא, זה אני אומר בורא עולם. אמר רבי יוחנן, מכאן פתחון פה למינים, לכופרים, לומר, לא הייתה ממנו שיעשה תשובה. אתה אומר, יש בחירה חופשית. לפרעה לא היה, כי כתוב שבורא עולם הכביד את ליבו, אין לו בחירה. אמר לו רבי שמעון בן לקיש, יסתם פיהם של מינים. אל תדאג, המינים לא יכולים לטעות בזה. אלא אם לליצים הוא יליץ. זה ריש לקיש שהגמרא מביאה אותו. במדרש הוא מופיע פה. שהקדוש ברוך הוא מטרה בו באדם. פעם ראשונה, שנייה ושלישית. ואינו חוזר בו. הקדוש ברוך הוא אדם מתחיל את הסטיות. בהתחלה הוא ממש מרגיש לא בסדר. עשיתי לא בסדר. ממש מרגיש כמו שיש ציפור קטנה שלוחשת לו. אתה לא הולך בדרך הטובה. זה לא אתה. תחזור בך. תחזור. אינו חוזר בו, אז והוא נועל את ליבו מן התשובה. השלב הבא זה שהוא מקבל כזו קהות. בהתחלה אתה הרגשת את איך שאתה דורך, אתה לא בדרך הנכונה, אתה הרגשת את זה. פעם, פעמיים, שלוש, נעשה לו כהתר, נהיית כהת, ככה החיים, ככה החיים, זהו. יש כאלה שחוזרים בשאלה, שדיברו איתי. הם כולם מספרים את הפעם הראשונה שהם חיללו שבת. זה אירוע שהם יזכרו לכל החיים. את הפעם הראשונה שהם חיללו שבת. מה שבת? אין שבת, לא? מה? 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 עוד יום בשבוע? מה? כל מותר, לא? אתה רוצה להיות חילוני? אתה לא מאמין.
הפעם הראשונה, השמיים נפלו עליהם. הם היו צריכים להתחזק, חיזוק. לחלל את השבת הראשונה. זה אירוע שהם לוקחים איתו לכל החיים. השבת, הפעם הראשונה שהם חיללו. עוד פעם, עוד פעם, כשבח הוא נועל בפניהם. והוא נועל ליבו מן התשובה כדי לפרוע ממנו מה שחטא. אף כך פרעו הרשע. כיוון ששיגר הקדוש ברוך הוא 5 פעמים ולא השגיח, כל 5 מכות הראשונות כתוב שפרעו הכביד את ליבו. תפתקו בתורה, תסתכלו. לא בורא עולם הכביד את ליבו, פרעו הכביד את ליבו. 5 מכות ראשונות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה הקשית עורפך והכבדת את ליבך, הרי אני מוסיף לך טומאה על טומאתך. הווי כי אני הכבדתי את ליבו. 5 האחרונות כבר כתוב כי אני הכבדתי את ליבו. פה עכשיו זה כבר קדוש ברוך הוא נכנס. נכנס לתמונה. שעשה הקדוש ברוך הוא את ליבו ככבד. מה זה הכבדתי? כבד. למה כבד? אומר המדרש. ככבד הזה שהיא מתבשלת שנייה והארטסיס נכנס בתוכה. תרגום מלטינית. כבד בשונה מבשר, בשר מבשלים אותו, אז הוא מתפורר. כבד עובר עוד בישול, עוד בישול, הוא נהיה קשה יותר ויותר. הוא מתקשה. ליבו של פרעה עבר אירוע, במקום להתרכך, קיבלת מכה, זה אמר לי, רכך את ליבו של פרעה. ראית, הראו לך, יש פרעה לעולם, אתה לא מבין, אתה לא מבין, מראים לך. הוא הכביד את ליבו, משהו גרם ללב שלו להיות כבד. כבד, עכשיו כל בישול שעובר, עוד יותר נהיה קשה, עוד יותר נהיה קשה. 5 פעמים ריקחו אותו, לא עמד בזה, עכשיו בורא עולם יעשה את ליבו כבד. כך נעשה ליבו של פרעה ככבד הזה, ולא היה מקבל דבריו של הקדוש ברוך הוא. איוולת אדם תסלף דרכו. זה אתה, חביבי. אל תברח מאחריות. זה אתה ואין בלתך. אתה עושה שטויות, ואתה אחר כך בורח מאחריות. אתה בורח. ותזכר בפעם הראשונה שעשית את השטות הזו, לא חיית טוב עם זה. אתה הרגשת שבורא עולם עומד מולך ומדבר איתך. זה לא בסדר, זה לא... אתה הרגשת את זה. אתה היית צריך להתאמץ כדי לעשות זה בפעם הראשונה. פעם השנייה, גמרנו. אומרת הגמרא במסכת חגיגה, מספרת לנו על אלישע בן אבויה. כמה פעמים דיברנו על אלישע בן אבויה? הוא היה הרבי של רבי מאיר, רבי מאיר בעל הנס. אומר בעל הנס, למניעת טבריה. יש כאלה שמכירים אותו מהחוטים האדומים. אז זה לא החוטים האדומים, זה רבי מאיר. סתם משנה רבי מאיר. מי שלומד גמרא, אין יום שהוא לא עם רבי מאיר. כל יום רבי מאיר. כל התורה שלנו, כל המשניות, זה רבי, רבי, הרבי שלו, רבי יהודה הנשיא. הרבי שלו זה רבי מאיר. מי שלומד גמרא, כל יום יש לו פגישה עם רבי מאיר. האריז"ל אומר, אתה קורא משהו שאמר מישהו, אז הוא נמצא מולך. אתה לא רואה אותו, האריז"ל היה רואה אותו. הוא נמצא מולך, אז לא צריך לנסוע לטבריה, הוא כל יום נמצא פה. אפשר לקרוא, אפשר רבי מאיר, תקרא מה שהוא כותב, הוא פה. דבר איתו, תפלא, אתה רוצה משהו שיעזור, שיתפלל בשבילך. טוב. זה לא אני אומר את זה, ככה רב חיים, רב חיים קניבסקי, כשאומרים לו, למה אתה לא נוסע למרון, לרשב"י? אז הוא אומר, אצלי רבי שמעון זה פה. היה מצביע על הגמרא. פה, אני לא צריך לנסוע עד שם, אצלי הוא פה, פה. אני צריך לנסוע עד שם, פה נמצא. יצתה בת קול ואמרה, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. הוא היה תנא קדוש, תנא, הרב של רבי מאיר בעל הנס. אפשר לתאר מה זה? אפשר לתאר מה זה? הרב של הרב של המשניות. כל המשניות, אותיות נשמה, משנה, אין זה. תורה שבעל פה, תורה שבעל פה זה רבי. הרבי שלו זה רבי מאיר, סתם משנה זה רבי מאיר. הרבי של רבי מאיר זה היה אחר, אלישע בן אבויה, שקוראים לו אחר. ועל עוד רבי, זה רבי עקיבא. יצתה בת קול ואמרה, אחרי שאחר חטא, אחרי שהוא יצא לתרבות רעה, הוא שמע בת קול. בת קול זה, יש לשמוע, בנבואה שומעים את הקול. אבל כשפסקה נבואה מן העולם, אז התחילה לשמש בת קול. תוספות מסביר, מה זה בת קול? אז הוא אומר, לפעמים לא שומעים את הקול, שומעים את ההד. את ההד זה הקול שחוזר, כבר לא הקול עצמו. אז בת קול זה כאילו לא שומעים את השכינה מדברת, שומעים הדים של זה. זה דרגה נמוכה מאוד של נבואה. אין את זה כבר היום, אין בת קול היום, אבל בזמנם עוד היה בת קול.
אז אחר שומע בת קול, יצא לתרבות רע, הוא שומע בת קול. שובו בנים שובבים, שבו עולם פסוק, קורא לבנים שירדו מהדרך, שובו, בואו, בואו אליי. חוץ מאחר, אמר לו, אתה לא. שמעת, בת קול אומרת, אתה לא מוזמן. אמר רואיל ויתרד ההוא גברה מההוא אלמה, לפוק ליטני בהי אלמה. אמר אחר, אם ככה, לי כבר לא קוראים לחזור אל בורא עולם, אז עולם הבא כבר אין לי, זה הבנתי. אז לפחות בוא נחגוג, נשתגע בעולם הזה, כי אין עולם הבא. נפק אחר את רבות רעה, יצא לתרבות רעה. שאל אחר את רבי מאיר, למה קראו לו אחר? הגמרא מספרת שהוא בא לאיזו אישה ורוצה לחטוא איתה, אז אמרה לו, אבל אתה רב גדול. אתה בסדר? אתה אלישע בן אבויה. אז היה שבת, אז הוא תלש צמח מהאדמה. עכשיו, אסור בשבת, זה קוצר, אסור לעשות דבר כזה. אז הוא תלש, אז היא ראתה את זה, אמרה, זה לא אלישע בן אבויה, זה אחר, זה מישהו אחר, זה לא הוא. מאז קראו לו אחר, זה אחר, זה מישהו אחר. זה, היא אמרה, זה רב תולש, מחלל שבת, זה לא רבנים. שאל אחר את רבי מאיר, לאחר שיצא לתרבות רע, פגש את רבי מאיר, התלמיד שלו. מה ידכתיב גם את זה לעומת זה עשה האלוקים? עשה האלוקים. אז רבי מאיר הסביר לו מה פירוש הפסוק. אמר לו, רבי עקירא ורבך לא אמר כך. אמר לו, אתה אחרי שגמרת איתי על המצל רבי עקיבא, הרבי שלך רבי עקיבא לא הסביר ככה את הפסוק הזה, למה אתה מסביר ככה? אלא ברא צדיקים ברא רשעים, ברא גן עדן ברא גיהנום. זה לעומת זה עשה האלוקים. כל אחד ואחד יש לו שני חלקים, אחד בגן עדן ואחד בגיהנום. כל אחד מאיתנו יש איזה בטאבו, רשום על שמו, חתיכה פה, חתיכה פה. זכה, צדיק נטל חלקו וחלק חברו בגן עדן. אדם צדיק, אז הוא מקבל לא רק את מה שהוא עשה, הוא מקבל גם את כל החלקות הנטושות של הרשעים. נתחייב רשע, נטל חלקו וחלק חברו בגיהנום. בלי עכשיו להסביר למה זה ככה, אבל זה ככה. יש לזה גם הסבר פשוט גם למה. שאל אחר את רבי מאיר, מהי דכתיב לו יערכנה זהב וזכוכית ותמורתה קליפז? מה פירוש הפסוק הזה באיוב? לא יערכנה, ערך. זהב וזכוכית ותמורתה קליפז. אמר לו רבי מאיר, אלו דברי תורה שקשים לקנותן ככלי זהב וכלי פז ונוכין לאבדן ככלי זכוכית. תורה מאוד קשה ללמוד. אתה יושב, זה קשה, זה משנה. קשה, קשה, לבוא לשיעור, זה קשה. גמרא זה יותר קשה. מה זה קשה? אבל אתה משקיע, ואתה משקיע, ואתה משקיע, בסוף הבנת. לקחת יומיים חופש, אחרי יומיים אתה מגיע לגמרא, אתה לא מכיר את הגמרא בכלל, אתה לא יודע מי זה, אה? למדתי את זה, איבדתי את זה. קשה לקנותן ככלי זהב. זה היה הרבה כסף, קשה לקנות את זה. אבל לאבד את זה, כמו כלי זכוכית, רגע אחד אתה לא שם לב, בום, זה נופל. נשבע, עכשיו לך תעשו את השברים. אמר לו האחר, רבי עקיבא רבך לא אמר ככה, הוא לא הסביר ככה את הפסוק. אלא מה כלי זהב וכלי זכוכית, אף על פי שנשברו יש להם תקנה? אף תלמיד חכם, אף על פי ששרח יש לו תקנה. זכוכית וזהב, אם שוברים את זה, אפשר לאסוף את כל השברים, להתיך את זה וליצוק את זה מחדש. תלמיד חכם, אפילו אם הוא נפל, הוא יכול לאסוף את השברים ולחבר את זה מחדש, אורגינל, לעשות חדש. אמר לו רבי מאיר, אף אתה חזור בך. אמר לו, רבי, אתה, תראה איך אתה נראה היום. תלמיד חכם, אתה יודע את הפירוש מה רבי עקיבא מסביר, אפשר לחזור כמו חדש. תחזור, חזור בך. אמר לו, כבר שמעתי מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. אמר לו, אני מצטער, אבל אני, יש לי בת קול, אני יהודי מאמין. איפה אמר לו? הבת קול אמרה, כולם מוזמנים חוץ ממני. עבוד. מעשה באחר שהיה רוכב על הסוס בשבת. רוכב על הסוס בשבת, זה איסור דרבנן, זה לא איסור דאורייתא. זה קרוב לקלנועית שנוסע בגרמה. והיה רבי מאיר מהלך אחריו ללמוד תורה מפיו. תחשבו על המחזה הסוריאליסטי. אחר רוכב על הסוס, והוא מלמד תורה את רבי מאיר, הוא היה, אתה מתחכם גדול. את רבי מאיר, הוא צדיק, הוא אומר ככה, הוא רוכב על הסוס בשבת, הוא לומד תורה. מדברים בלימוד. אמר לו, מאיר, חזור לאחריך. באיזשהו שלב, אחר אומר לרבי מאיר, מאיר, תעצור פה עד כאן. שכבר שיערתי בעקבי סוסי, עד כאן תחום שבת. אמר לו, אתה דתי, זה תחום שבת, הגענו, אתה לא יכול להמשיך יותר. אני חילוני, אני יכול, אתה עד כאן.
אז מאיר, עד כאן שיעור פעם אחרת. אבל עד כאן, אתה לא יכול להמשיך. אז אמר לו, אתה צריך לחזור, חזור לאחוריך, נגמר תחום שבת. תחשבו, אז הוא מדבר איתו בלימוד והוא סופר את הפסיעות של הסוס, כדי לדעת כמה זה מרחק, כמה המרחק. אמר לו, אף אתה חזור בך. אתה אומר לי, לחזור, תחזור אתה, תחזור בתשובה. אמר לו, ולא כבר אמרתי לך, כבר שמעתי מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים חוץ מאחר, אני לא יכול. רבי מאיר לא ביטר לו, תקפי, בכוח. אילה לבית מדרשה, לקח אותו לבית מדרש, הכניס אותו לבית מדרש. והיה שם הילדים שלמדו תורה. אמר ללינוקה, לקח איזה ילד, אמר לו, וזה כתוב שהנבואה נסתלקה, אבל מהשוטים, מתינוקות של בית רבן, יש להם נבואה. כשהם לומדים, אפשר לשאול אותם מה הם לומדים, ומשמיים יצא להם מהפה משהו שקשור לאותו אדם. אמר ללינוקה, פסוק לי פסוקך, ילד, תגיד לי פסוק. אמר לו, כי אם תחבסי בנתר ותרבי לך בורית, נתר ובורית זה סבון, זה, אם תרצו, אבקת כביסה ומרקח של פעם. נחתם אבונך לפניי, לא יעזור. כמה שתנקו, האבונות יישארו. ככה הביאו לו כזה פסוק. אז זה כמו הבת קול, שובו בנים שחוץ מאחר. כלומר, לא משנה מה תעשה, הקטם תמיד יישאר. טוב, אמר רבי מאיר, לא, עזוב, עזוב, בוא נלך לבית מדרש אחר. אולי שם זה יעבוד. אילה לבקנישתא אחריתי. אמר ללינוקה, כן, בקנישתא זה בית כנסת אחר. פסוק לי פסוקיך, תגיד פסוק, ילד. הביא לו פסוק מירמיה. ועד שדוד מה תעשי, כי תלבשי שני, כי תעדי עדי זהב, כי תקראי בפוך עינייך. לא משנה, תלבשי בגדים הכי יקרים, שני, כן? בגד יקר מאוד. כי תעדי עדי זהב, תלבשי תכשיטי זהב. כי תקראי בפוך עינייך, שימי איפור על כל הפנים, וואלה, זה טמבור, מה שתרצו, הכל. לשב תתייפו, תתייפי. חבל על הזמן, אומר בורא עולם. מעשו בך עוגבים, נפשך יבקש. זה לא יעזור לך כלום. רוצים להרוג אותך. כל הילדים מנבאים על אחר דברים לא טובים. אילה לבקנישתא אחריתי. לקח אותו לעוד בית כנסת, עוד בית כנסת. עד אילה לתלישר בקנישתא. לקח אותו ל-13 בתי כנסיות, וכל פעם ילד מביא לו פסוק יותר גרוע מהשני. חושך. כולו פסקו לי כאגבנה, כולם אמרו לו אותו פסוקים, כמו אלה. לבטרה בבית מדרש ה-13, אמר לפסוק לפסוקיך. אמר לו, ולרשע אמר אלוקים, עליך לספר חוקיי, ותישא בריתי עלי פיך. אומר, בורא עולם, ולרשע אמר אלוקים, מדבר אל הרשע. מה לך לספר חוקיי? מה אתה בכלל מדבר דברי תורה? ותישא בריתי על פיך. מה אתה מזכיר שם שמיים בישרה בכלל? בורא לו, אומר לרשע, עזוב אותי, לך. זה היה פסוק גם כן, לא מחמיא. ההוא ינוקה ומגמגם בלישני. הילד הזה, הקטן שבכנסת ה-13, הוא היה מגמגם, הוא לא דיבר רהוט, לא דיבר ברור. במקום ולרשע אמר, זה היה נשמע כמו ולאלישע אמר. רשע, אלישע. אז אלישע חשב שאומר, ולאלישע אמר, אלוקים, מה לך לספר חוקיי? ההוא ינוקה ומגמגם בלישני, אשתם, אז היה נשמע כמו דאמר לי, ולאלישע אמר אלוקים. יש אומרים, מספרים את הסיפור הזה שהסתיים, שהיה לו סכין בידו של אלישע. וקרא ושדרי לתלסר בקנישתה, הוא קרא את התינוק הזה, רצח אותו. הוא היה רשע, לא להתפעל, כן, היה רשע. ויש אומרים שהוא לא עשה את זה, אלא אמר, יאה ובידי סכינה וקרא ללב. היה לי סכינה, הייתי קורא אותך עכשיו. הוא רק איים. טוב. היום לאיים זה צמחוני. בסוף הוא נפטר. קינח נפשי דאחר. כשהוא הלך למות. יותר מדי, כשהוא נפטר. יש עוד רגע מה, כשהוא עוד לא מת. זה כשנפטר. קינח נפשי זה כשהוא מת. אמרי, אמרו בשמיים, ברקיע. לא מידן לדייני, משום דעסק בתורה. אי אפשר לדון כזה אדם. כתוב שהתורה היא מגנה ומצלה. התורה היא מגינה. אדם שלומד תורה, התורה שומרת עליו. שוב,
שוכבך, כתוב שמה, התאגן עליך, והקיצות הייתי שיחיך. התורה שומרת, בגנה, בגיהנום. אמרו, אפשר לדון את הבן אדם הזה. היה רשע גדול, אבל בהתחלה היה למד, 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 למד. היה הרב של רבי מאיר, אין לו השגות מה זה. אז לא מידן לידי, אני משום דעסק בתורה. מצד שני, ולא לאלמה דעתי, ליתי, משום דחתה, אבל גם להכניס אותו לעולם הבא אי אפשר, גן עדן, רשע. מה עושים כזה אחד? אמר רבי מאיר, רבי מאיר היה חי, אבל הוא, ברוך הקודש שלו, הוא ידע מה קורה בשמיים. מוטב דלידי נבליתי לאלמה דעתי. עדיף, עדיף לרב שלי. איך אמר לקדוש ברוך הוא, עדיף שידונו אותו והוא יתייסר בגיהנום, העיקר שיבוא לעולם הבא. העיקר, זה שווה, זה שווה. אז הוא אמר, מתי אמות ועלה עשן מקברו? אמר רבי מאיר, מתי יבוא יום שאני אמות, ואני אעלה לשמיים, ואני בשמיים, אני אדאג לזה, שיכניסו את אחר לגיהנום. זה שווה, שווה. ויעלה עשן מקברו, אמר לתלמידים שלו, אתם תראו מהקבר שלו התחילה לצאת עשן. אתם תראו, אני אעשה את זה. כי ככה להשאיר אותו לא פה, לא פה, שווה לסבול את זה כדי להגיע לזה. אומרת הגמרא, כי נחנף שדה רבי מאיר סלי קוטרה מקברי דה אחר. כשנפטר רבי מאיר, פתאום התחילה לצאת עשן מהקבר של אחר. אמר רבי יוחנן, גבורתא למיק לרבי? אומר, מה זה הדבר הזה? מה זה, זה חוכמה, זה גבורה לשרוף את הרב שלו? איזה מין דבר זה? מה, הוא שולח אותו לגיהנום? חד אבי בינן אבי לא מצינן להצולי, היה בינינו תלמיד חכם אחד שירד, יצא לתרבות רעה, ואנחנו לא מסוגלים להציל אותו? אחד מהחבורה, אפשר להציל אותו. עינקתי ביד, מן מר מלימן. הוא אמר, אם אני עולה לשמיים, אחרי המאה ועשרים שלו מרבי יוחנן, אני נתפוס אותו ביד, יוציא אותו מהגיהנום, מי יוציא לי אותו מהידיים? אני לוקח אותי לגן עדן. כך אומר רש"י, אם אוחז אני בידו להביאו לעולם הבא, מי ייקחנו מידי? ככה אמר רבי יוחנן. אמר, מתי אמות ויחבא עשן מקברו? אמר תלמידים שלו, תראו, אני אמות, אתם תראו, יפסיק לצאת עשן מהקבר שלו. אני מוציא אותו מהגיהנום, נגמר. כי נח נפשי דרבי יוחנן פסה קוטרה מקברי. באמת, מת רבי יוחנן, הפסיק העשן לעלות מהקבר של האחר. זה אחרי שהוא מת. רבי ישראל סלנטר עושה חשבון, הוא היה גאון, עושה חשבון בכל מיני מקורות, כן? כשרבי יוחנן מת, זה היה באזור הבן, באזור ה-140-150 שנה אחרי שאחר נפטר. אחרי שרבי מאיר נפטר. כשרבי מאיר נפטר. זאת אומרת, הוא היה איזה 140 שנה בגיהנום. לא פשוט. בגמרא הירושלמי כתוב משהו שקרה לפני שהוא נפטר, כשהוא חלה. לאחר ימים חלה אלישה, אלישה בן אבויה זה אחר. אזל באי מבקרתי, הלך רבי מאיר לבקר אותו, ואשכחי בייש, כן, מי שמבין קצת בארמית, רואה שזה ארמית של ניב ארץ ישראלי, זה לא כמו הבבלי שלנו, זה קצת שונה. אבל זה דומה, אפשר, מי שיודע את הארמית הבבלית, מבין גם את ה... כי זה דומה, מאוד דומה. בא לבקר אותו, ומצא אותו בייש, כמובן היא חילוני, לא טוב, מצב לא טוב, לא חזר בתשובה. אמר לי, לית את חזר בך? אמר לו, אתה לא חוזר בך? ככה רבי מאיר אמר לרב שלו, מדי אתה כבר חולה, נגמר, תחזור בך. אמר לו, ואין חזרין מתקבלין? מה, ואם אני אחזור בתשובה, יקבלו אותי בשמיים אחרי כל מה שעשיתי? אמר לו, ולא כן כתיב תשב אנוש עד דקה? מה זה עד דקה? עד דכדוכה של נפש. ואתה אומר, שובו בני אדם. אדם אפילו שמגיע עד דרדוחה של נפש, כזה לא קורא לו, בוא, אני תמיד מקבל, תמיד. מקבלים. באותה שעה בכה אלישה, ונפטר ומת. והיה רבי מאיר שמח בליבו ואומר, דומה, נראה לי, הוא בכה. דומה, נדמה לי, שמתוך תשובה נפטר. אומר רבי ישראל סלנטר, כפי הנראה, היה ביד אחר לשוב בתשובה. רבי ישראל סלנטר יש לו ספר אור ישראל, ויש לו שם איזה כל מיני פרקים כאלה, כמו ספרים קטנים בתוך הספר הזה, שם נקרא כוכבי אור. שם באות וו הוא כותב את זה. אומר רבי ישראל סלנטר, כפי הנראה, היה ביד אחר לשוב בתשובה.
אחר יכל לחזור בתשובה. יכל. אפילו שהשיב לו כבר שמעתי מאחורי הפרגוד, ששובו בנים שובבים חוץ מאחר, אז הוא לא יכול, לא קוראים לו. הוא מחוץ לחזרה בתשובה. בכל זאת, אומר הרבי ישראל סלנטר, הרי אמר לו רבי מאיר שנית, פעם, כל פעם, חזור בך, חזור בך. אבל אי אפשר. אז למה הוא אומר לו חזור בך? והעיין שם בתוספות, בגמורה, כן, בחגיגה, שהוא מביא את הירושלמי שקראתי לכם. אמר רבי מאיר, דומה שמתוך תשובה נפטר. אז רואים שכן הוא שייך לחזור בתשובה. ולפי זה צריך ביום, דברי הבת קול שאמרה, חוץ מאחר. הרי הבת קול אמרה לו, חוץ מאחר. לא, אני לא מבין. יש פה טעות. יכול לחזור בתשובה או לא יכול לחזור בתשובה? מה? מה קורה פה? אני מאוד מקצר את הקטע שלו. אני אומר מה שאתה מילים שחשוב לנו. אכן הוא אומר, יובן, כי מלבד הטובה שהקדוש ברוך הוא ברא מידת התשובה, לקבל את החוטא, קודם כל זה חידוש. כשאדם חוזר בתשובה, עושה ככה, ומתכפר לו. סליחה. אדם שהלך, כן, לקח פטיש, ניפץ את החלון של השמשה בעצבים, של השכן שלו. אחר כך הוא חוזר בתשובה, אומר, יו, מה עשיתי? מה, לא נורמלי? השכן יורד, תגיד, אתה בסדר? אומר לו, חטאתי, אביתי, פשעתי. אם לא, ברמב"ם כתוב, וידוי, חרטה, קבלה לעתיד, זה תשובה. אומר לו, אני עשיתי את שלושתם עכשיו, בוא ניפרד כידידים. אומר לו, תגיד לי את הרמב"ם בתמוח עם הרמב"ם. אתה תשלם על החלון ששברת. אתה שברת, תתקן. מה זה לחזור בתשובה? לחזור בתשובה, איך מתקן חלון? אדם שעושה עבירות, הוא מחריב עולמות, הוא מחריב עולמות, הוא עושה דברים. תראו, אדם הראשון, על חטא אחד, לא מי יודע כמה, 130 שנה מתייסר, וכל העולם כולו כולל, אנחנו מתייסרים בעקבות זה. לא נגמר. זה מחריב עולמות. נו, מה זה לחזור בתשובה? אז זה חידוש גדול שבורא עולם. כן, שאלו את התורה, שאלו את החכמים, את הנביאים. אף אחד לא מבין איך זה עובד הדבר הזה, חוזר בתשובה. הקדוש ברוך הוא אומר, יעשה תשובה ויתכפר. יעשה תשובה, יש דבר כזה. זה המצאה של בורא עולם, זה חסד גדול. אז זה דבר ראשון. אז חוץ מלבד הטובה שהקדוש ברוך הוא ברא מידת התשובה לקבל את החוטא, שיש דבר כזה, עוד יגדל חסדו יתברך שמו אשר רוצה שהחוטא יחזור בתשובה. לא רק שבורא עולם הוא עושה שהתשובה תעזור, אלא הוא גם רוצה שנחזור בתשובה. למה זה כזה חידוש? אומר, הרבה פעמים, הוא אומר, בנוהג שבעולם, כך הוא אומר, אדם לפעמים פוגע בחבר שלו. זה היה, קרה לכם פעם שפגעו בכם, מאוד. אתם מאוד נפגעתם, מאוד נפגעתם. עכשיו זה נכון, שאם אותו אחד יבוא ובקש באמת סליחה, מעומק הלב, אתם תסלחו לו. אתם לא אכזרים, אתם תסלחו, כל כך מתחרד, אתם תסלחו לו. אבל אם נשאל אתכם, אבל אתה רוצה שהוא יבוא לו כסליחה, או שאתה מעדיף להישאר כועס ופגוע? שלא יבוא, אני לא רוצה לראות אותו בכלל. אני לא רוצה לראות אותו בכלל. זאת אומרת, גם אם מוכנים לסלוח, זה עוד לא אומר שאנחנו רוצים לסלוח. אנחנו נאלצים לסלוח. כל כך מבקש וזה, מה? אז אנחנו סולחים, אבל אנחנו לא רוצים. אז יש פה שני דברים. קודם כל, שבורא עולם מוכן לסלוח. אבל לא רק זה, הוא רוצה, הוא מחכה שנבוא, הוא מחכה. אנחנו לא מחכים שיבואו לרצות אותנו. אנחנו כועסים מאוד על זה שעשה משהו. עשה לנו מה? כועסים, שילך, לא רוצים אותו. זה חסד גדול מאוד שהוא גם רוצה את זה. והנה, יש שתי בחינות בדרכי התשובה. יש מה שנקרא, כך הוא קורא לזה, א', מישהו בכלל הבא להתאר. יש אדם שרוצה להתאר, הוא רוצה לחזור בתשובה. הבא להתאר, מסייעים בידו. אחד שרוצה לבוא לחזור בתשובה, רוצה, הוא מבין שלא בסדר, הוא רוצה לבוא לבורא עולם. אז בורא עולם עוזר לו, כי בורא עולם רוצה. אבל יש דרגה שאין מספיקים בידו לעשות תשובה. כן, יש כאפשר, זה לא קשה להגיע לדרגה הזאת. אחד אומר, אכתב ואשוב. מה, אני עכשיו אעשה מה שבא לי, איך אגרם בסדר? אכתב ואשוב. אין מספיקים בידו. מה זה אין מספיקים בידו לעשות תשובה? היינו. שאין מספקין לו עזר וסיוע מהשמיים לעשות תשובה. גם אם הוא ירצה, אדם שבכוונה נכנס לחטא, בכוונה, לא מתפתח עכשיו, הוא אומר, יאללה, יהיה בסדר, אחר כך, תסתדר עם בורא עולם, הוא רחמן, תסתדר איתו. גם אם תרצה לחזור בתשובה אחר כך, לא יעזור לך, יהיה לך קשה. נמצא שמה שאמר הכתוב, שובו בנים שובבים, שובו, בורא עולם קורא, רוצה, בוא אני אעזור לך, אני אעזור לך, בוא, רק בוא, קורא. למי הוא קורא? היינו לאותם שם במדרגה של הבא להתאר מסיין בידו.
מישהו עדיין בדרגה הזו. לא לאותם שהם בכלל אין מספיקים בידו לעשות תשובה. לא, כל החוטאים אותו דבר. יש חוטאים שהם מגיעים למקום שכבר אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אחד כזה כבר בעולם לא עוזר לו, לא קורא לו. זהו מה שאמרה הבת קול, שובו בנים שובבים חוץ מהאחר. זה לא שהאחר לא יכול לחזור בתשובה. הוא יכול לחזור בתשובה. אם הוא ירצה, הוא ילחם על זה, הוא יחזור בתשובה. אפשר. אבל אומר בעולם עליך, אבל האחר אני לא קורא. אני לא יעזור לך. אתה החטאת כל כך, אני לך לא יעזור. כך אומר רבי ישראל סלנטר. ועל זה אמר לו רבי מאיר, כן? רק לאחר זה מאוד הפריע. מה, אתה לא רוצה אותי? זה חרה לו הדבר. אתה לא רוצה אותי בעולם? אתה לא רוצה אותי, אני לא רוצה אותך. אז הוא לא רצה. אבל וזה מה שכך אומר רבי ישראל סלנטר, זה מה שרבי מאיר כל הזמן היה אומר לו. חזור בך, אתה יכול. עד אין הדבר תלוי אלא בך. אתה יכול. אמר לו, אבל אמרתי לך, בעולם לא רוצה אותי, אז אני לא רוצה אותו. זה היה פה הוויכוח. זה לא יכול או לא יכול. יכול, זה ודאי שהוא יכול. זה מה שאמר לו רבי מאיר. אתה יכול ועוד איך יכול. כי בורא עולם פתח פתח. יש אפשרות לחזור. יש תמיד אפשרות לחזור. כי האלוקים עשה את האדם ישר. אתם רואים בסוף אחר, הוא מת מתוך בחייה. מת. בסוף הוא מת מתוך בחייה. אמר רבי מאיר, דומה, נדמה לי שהוא עושה תשובה. אני לא יודע מה היה שם בדיוק, לא יודע. כבר לא פרטה מה אמרה בסוף. ראו שבסוף כן היה השען. לא יודע מה בסוף היה בדיוק שם. אבל היה, רואים שהיה לו, הוא בכה. היה משהו. האלוקים עשה את האדם ישר. כשאנחנו קוראים עכשיו וסוגרים את חומש בראשית, קוראים את כל הסיפורים שהיה שם. הרי מה, אם אני רוצה להגיד, כותרת לכל הסיפורים שהיה. דור, אדם הראשון, דור אנוש, דור המבול, דור הפלגה, אנשי סדום, יוסף והאחים. תמיד זה מתחיל שהאלוקים עשה את האדם ישר, בהתחלה הכל פשוט, עשה את זה והכל היה נחסך. גיים. אבל מחפשים חשבונות רבים, פותחים דרכים מקבילות, זה רק מסבך. זה פלונטר על פלונטר על פלונטר על פלונטר על פלונטר על פלונטר עם השלכות. לא נגמר ההשלכות אחר כך. אז מצד אחד, כשאנחנו רואים את כל הכאוס הזה סביבנו, ואיפה שלא מסתכלים, יש כאוס, יש בלגן. אז לדעת, על הבלגן הזה חתום רק יצור אחד, האדם. האדם. אנחנו חתומים על זה. מי שרוצה להתחיל לפתוח את כל הקשרים, לפתוח את כל הפלונטרים, אנא שיפנה לעצמו. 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 לא את כל הפלונטרים אנחנו יכולים לפתור. ראינו שצדיקי עולם, כן, מתו בעטיו של נחש, לא חטאו מעולם. הם מתו בגלל חטא אדם הראשון. אבל הרבה, הרבה זה יכול לפתור. הרבה זה יכול לפתור. אין הדבר תלוי, אלא בי, בי. אנחנו תמיד באים לבורא עולם, נו, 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 מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, עד מתי, עד מתי. אתה שואל, איך ישבה בדד? בורא עולם שואל אותך, אייכה, איפה אתה, בן אדם? איפה אתה? וזה לא תמונה של או הכל או כלום. כי הרי כבדה העבודה. לא, כל אחד אומר לעצמו, אם וקסלר הזה צודק, אז אני בצרות. אז יאללה, מה? אין סיכוי. לא, מה הוא רוצה? על מה הוא מדבר בכלל? לא. אני חי את החיים. אני באותו סירה איתכם ביחד. אני באותו בעיה. רק מה? מה שכתוב כאן זה, וזה רבי ישראל תמיד הולך עם הקו הזה, רבי ישראל סלנטר, זה הרבי הגדול של כל הרבס. אנחנו לא הולכים לנצח עכשיו את כל הסיפור בנוקאוט. גדולים היו לפנינו. לא עליך המלאכה לגמור. אי אתה רשאי להיבטל אלינה. וזה הסוד, זה הסוד, זה המפתח של ההצלחה בחיים של ההסתכלות הנכונה על החיים. על המישן שלנו, על המשימה, המשימת חיים שלנו. לא עליך המלאכה לגמור. אנחנו תמיד מרפא ידיים זה, כי כשמדברים בשיעור וקוראים סיפורים וזה, הכל כזה בקיצוני, זה נכון. האמת היא, איפה שנגמר האמת, מתחיל השקר. אין אפור. אין ככה, קצת, קצת, אין. זה קיצוני, שחור לבן, זה נכון. אבל אנחנו קטנים מדי בשביל
לחיות חיי קיצון כאלה של שחור לבן. אנחנו לא צדיקי עולם. עכשיו, לא אנחנו חתומים על הפשלה הזאת. זה שנברנו כאנשים חלושים, שאנחנו אוהבים לקטר ולרחם על עצמנו, ולהבין את עצמנו, וללטף לעצמנו את האגו כל היום, ולחשוב כמה אנחנו מסכנים, כמה אנחנו צדיקים, וכמה לא מגיע לנו, כמה... נכון. נולדנו כאלה. זה לא יצרנו את זה. אנחנו נולדנו ככאלה. איך נולדנו ככאלה? בורא עולם, שלושה שותפים באדם. אבא, אמא ואלוקים. בורא עולם חתום על הפטנט הזה שנקרא אנחנו. אז מה הוא רוצה מאיתנו, ריבונו של עולם? מה הוא רוצה מאיתנו? אנחנו לא יכולים לשחק במשחק הזה, זה משחק גדול עלינו. לא ביקשו את כל המשחק. בוא, תתאים את זה אליך. כל אחד לקוביה שלו. איפה אתה נמצא היום? עזוב, מה היה, מה היה? שכח מהכל. איפה אתה נמצא? בוא תעשה גבולות גזרה. אתה מפה עד פה, זה בסדר, זה קל, צקין, סביר. כן, זה אין לי בעיה, זה אין לי בעיה. אם בורא עולם יבוא אלינו, כן, עכשיו כן, כמו המשוגע בבית חולים שדיבר איתי. נגיד עכשיו התקרה פה תיפתח, בורא עולם יורד עכשיו מדבר אל כולנו. הוא אומר, רבותיי, 5 דקות גמרא ביום. 5 דקות, לא הרבה, 5 דקות. אבל רציני, רציני. 5 דקות. קשה? 5 דקות. 5 דקות, מה? לא. לא? נו, אז למה לא? ואחרי 5 דקות, תראה אם אתה מסוגל לעוד 5 דקות, עוד דקה, עוד 60 שניות. שים על השעון, סטופר, 60 שניות. תסתכל, תראה, 60 שניות, לא הרבה. לך קטן. סיימת עוד דקה. זהו, אין אוויר, אתה מת. חייב. אשפוז, אשפוז. לא, הכל בסדר, אתה רואה? תן עוד דקה, מה? אתה לוקח לעצמך, קח לעצמך 23 שעות, תן שעה. תן שעתיים. אבל אל תתחיל בגדול, תתחיל בקטן. תפילה. מה, לכוון כל הצעת שחרית? נו, באמת, אני קיים... אני עוד בטראומה של ההתנתקות מהכרית. אני עוד לא... הסידור חושך בעיניים, לא? מילה אחת, מילה. מילה אחת לכוון. מילה אחת, ריבונו של עולם, מילה אחת. מילה אחת, בכל התפילה, קח מילה אחת, כוון. דע לפני מי אתה עומד, סדר את המחשבות, אני בתפילה, יש בורא עולם, אני עכשיו מדבר איתו. מילה אחת, מילה אחת. חפש איזה מילה שאתה אוהב, תגיד אותה. קשה? נו, אל תעשה צחוק. מילה. 2 מילים. משפט. משפט, ברכה אחת, תוציא אותה יפה. מה יש? מה? אנחנו כן, כמו להביל בקרבות אגרוף, לא הולכים לנצח בנוקאוט, אנחנו ננצח בנקודות. עוד נקודה, עוד נקודה. ומצווה גוררת מצווה. עבירה גוררת עבירה. זה המשחק. תרבה, עוד משהו קטן. צדיק אני כבר לא יהיה. אל תהיה צדיק, אבל למה להיות רשע? בסדר, צדיק לא תהיה, רב חיים קניבסקי לא תהיה. בסדר, נסכם, רב חיים כבר לא. טוב, בסדר. אבל בוא תהיה אתה. אתה כמו אתה, בול כמו אתה, אבל מחר טיפה יותר טוב, טיפה. תבוא לקראת, תראה נכונות, משהו, קטן, פיצי, משהו. אדם שנכנס לכזו מערכת חיים, הוא לא הולך לכבוש את כל העולם. דברים קטנים. הוא אומר, ריבונו של עולם, פעם אחת ביום לפחות אני נוטל ידיים ומברך אשרי יצר כמו בן אדם. פעם אחת ביום, פעם אחת. לא הרבה, אחת. מה זה קשה? תנסה, לתפוס. אבל אדם, לאט לאט הוא נכנס לתור זה והבא להתאר מסייעין בידו. אני לא צריך ללמד את זה אתכם, אתם יכולים ללמד אותי, את זה אותי. כל מי שחזר בתשובה יכול להיזכר בסייעתא דשמיא שהייתה לו.